שיר הסתה. קומו עכשיו, קומו כל עוד ילדיכם ישנים בטרם החלום חזר אל החושך, קומו, קומו והושיטו יד אל האגרטל וקחו את הפרחים. קחו אותם מהר, בטרם יאבדו את הרעננות שהשיב להם הלילה, קחו וצאו אל הרחוב. קומו, קומו בטרם הלכלוך השתלט, הזוהמה, הרעש והשנאה. קומו ואל תיתנו להם מקום. קחו את הפרחים ואל תשכחו מאחור לא את זירי העגבניה והפלפל מהכיור שלא הספקתם לנקות אתמול כי נרדמתם עייפים מיום העבודה, ולא את גלעין האבוקדו בצנצנת שהוריקה מחוסר תשומת לב וזמן כמה זמן, ולא את הבטטה ותפוח האדמה שהצמיחו עיניים לא לראות, ולא את הבצל הירוק והשום שהניפו זרועות ירוקות מעלה כמוכם. קומו וקחו הכל, עשו הכל, את הכל, אל תוותרו, צאו החוצה, בכל מקום שתהיו, שימו יופי, שימו יופי, בתחנת האוטובוס, בין חריצי המדרכות, בין הריסות המרכז הקהילתי, בין הריסות הכפר שנשרף, קומו ועשו מעשה. זכרו, הרחוב הוא גם שלכם, שלכם, שלכן, של כולנו. זרעו, התמינו, שיתלו את החלומות כולם. ולבסוף, כשידיכם יהיו פנויות לחיבוק ולחיצת היד, תהיו מוכנים אתם למלחמה האמיתית. קומו. תודה.